אנחנו בקטורה חיים את חיי היומיום ביחד, חוגגים ושמחים ביחד, ולאורך השנים למדנו גם להתאבל יחד. לכתו מאיתנו של חבר קיבוץ, של חברת קיבוץ או של בן משק, היא אובדן עצום למשפחתו ולחבריו וחברותיו הקרובים, אך היא משפיעה על הקהילה כולה, משפחת קטורה הרחבה והגדולה שהייתה ביתם. הנשים והאנשים שחיו כאן, שהיו חלק מהקהילה וסייעו בבנייתה ושאינם עוד איתנו, נמצאים תמיד בליבם ובזיכרונם של הקרובים עליהם ביותר, אבל מקום מיוחד שמור להם בזיכרון הקולקטיבי, הקהילתי והקיבוצי. מישל הייתה חברה הכי טובה שלי לאורך מלא שנים. היא הייתה האישה הכי חזקה, גם פיזית וגם נפשית, שהכרתי בחיי. מישל היה אישיות מאוד מיוחדת, עצמאית, מתלהבת מכל דבר. רק לדוגמה, היא עבדה בתחנת דלק על יד יוטבתה. הגיע מטוס קל, ובאו לקחת עם ג'ריקן דלק. אז היא אמרה, וואו, איזה כיף. אז הם אמרו, את רוצה לעלות לסיבוב? סגרה את התחנת דלק, עלתה לסיבוב. היא הייתה בן אדם שתופס את ההזדמנויות כמו שבאים. מה שכדאי לדעת על מישל זה שהיה לה לב גדול מאוד, כל כך גדול שקשה לתאר, אבל מצד שני היא הייתה, אני לא יכולה לחשוב על מילה כל כך, לא בעברית ולא באנגלית, מחוספסת. היא לא הייתה עדינה, היא לא הייתה אלגנטית, אבל היא הייתה אישה עם המון אהבה, המון אכפתיות. אחת מהזיכרונות הראשונה שיש לי ממישל, שאנחנו, גלן ואני, גרנו בשורה 3, והיינו בחופש. ויש לנו כלי עוגיות על השולחן בתוך הבית. מישל חשבה שזה יהיה נעים לאכול את העוגיות, היא נכנסה, אכלה את העוגיות. היא הייתה כל כך חופשי לכל דבר. היא אהב לעבוד בגן ירק, בלי בגדים, בלי מינימום בגדים. ופשוט החופשיות שלה, שהיא הייתה פנוי לכל דבר. ואני חושבת שהרעיון הזה, הרוח הזה עדיין נשאר בקיבוץ, שאנשים פתוחים לדברים, ומוכנים לדבר על דברים. זה היה מישל, והיא לא... היא הייתה במצב רוח טוב כל הדרך, עד הסוף, ונשאר. טוב, יצחק הגיע לקטורה לפני המון שנים, ואני סבורה שהרבה מהאוכלוסייה פה לא מכירה או לא הכירה את יצחק בימי הנעורים שלו, ואני חושבת שזה היה הכי רלוונטי לאופי שלו. אז יצחק היה מישהו שתמיד אהב להתנדב ואהב לעזור והיה שמח היה לו חוש הומור, הוא תמיד היה עושה משחקי מילים ומערבב עברית וצרפתית, ורק אני הבנתי בגדול, כי היה צריך להבין את שתי השפות. הוא לא היה איש שהכירו בסוף, שנכנע לכל הבעיות הרפואיות שלו. הוא היה איש שמח, עצמאי, ממש הסתדר לבד, והוא היה הוכחה חיה אפשר להסתדר עם מגבלויות, וזה לא עצר אותו, והוא היה באמת דוגמה אישית. אני חושבת שהוא נתן דוגמה של בן אדם שלא מוותר, ותמיד מנסה לתרום, ולעשות כפי יכולתו ועוד מעבר לזה. אם הוא היה במכבסה,
עוד הוא היה אדם שיכול היה באמת לעבוד מלא, ואם אחר כך שהוא מצא איפה הקיבוץ צריך אותו, והוא כן יכול לתרום, כמו למשל באריזת הארגזים, דבר שאף אחד לא עשה, והמטבח לא כל כך התמידו בו, והוא באמת נתן את כולו, וזה היה לו מאוד חשוב, ותמיד 200% הזה שלו. אני חושבת שטיקי היא הייתה פורצת דרך בהרבה תחומים. היא הייתה יזמית בלתי נדלית, חסרת פחד, שהפחד הזה, החוסר פחד הניע אותה קדימה, כאילו היא פשוט שעתה קדימה והיא הקדימה את כולנו, אני חושבת, לתקופה. באמת, טיקי עשתה משהו, ואז אחריה באו עוד אנשים ויעזו לעשות. הייתה נחושה, היה בא לה רעיון, ועכשיו זה קורה. ועד שזה לא קורה, היא לא מפסיקה לפעול, בכל החזיתות, בכל דרך אפשרית. טיקי היא הייתה אישה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד פעילה. היה לה את היכולת לראות מי בצרה ולדעת איך לעזור לו, אבל באמת מכל הלב. כל הנושא של תיקון עולם היה משהו בבסיס הישות שלה. הייתי רוצה שידעו שהיא הייתה מיוחדת והשאירה פה המון חותם. מרק היה בין החיילים, חיילי הנחל שהיו פה בהיאחזות ובתקופת החפיפה עם חברי הגרעין לפני האזרוח, והוא מצא שפה משותפת עם האנשים ועם הרעיונות ואהב את המקום, ולכן הוא ביקש להשלים את השירות הנחל שלו אחרי הפרק הצבאי האחרון, לחזור לכאן ולא למקום שהגרעין שלו היה מיועד אליו במקור. והוא הגיע לכאן והתאקלם פה, ובסוף נהיה פה אז בתחילת הדרך חבר קיבוץ. ציורי המקלט המפורסם הוא צייר כשזה נבנה, כשזה היה חדש לגמרי, והמקלט היה חדש לגמרי, והוא היה חייל פה בהיאחזות. הצבע המקורי של המקלט מאוד מאוד דהה, זה היה צבעים של איזה נחלאוי ארגן ב-72, ב-73, ורונית ואני ארגנו את הילדים שהיו כבר אז בני משק בוגרים, ארגנו אותם, או היא ארגנה אותם, ואני הבאתי את הצבע, והם צבעו מחדש למקלט בצבעים הרבה יותר. עובדה שזה עוד, זה אחרי 20 שנה עוד רואים את הצבעים, אז היה כמעט לא ניתן לראות את הצבעים. אנחנו היינו חברים טובים עוד מלפני הרבה שנים. הכרתי אותו עוד לפני שהוא עלה ארצה. והוא היה אדם חם ומצחיק, ומאוד מאוד מסור למשפחה שלו. הוא מאוד העריך את האבא שלו, ואימא שלו שהייתה אומנית בפני עצמה, ואני חושבת שממנו הוא ירש את העין הזאת היצירתית. ומאוד מאוד מאוד מסור לסוזי ולילדים שלו, כל כך גאה בכל דבר שהם עשו. ומי שבאמת הכיר אותו בתור בן אדם מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. הוא מאוד חסר לי. גם היום לפעמים אני חושבת, מה סבא היה חושב אם אנחנו עושים משהו בצורה כזאת או בצורה אחרת? ולצערי הוא לא פה כדי להתייעץ איתו, אבל הוא נשאר, ההשראה שלו נשאר אצלי. אני חושב שהוא סיפר לנו באחת שהוא לא, כאילו, הוא לא תכנן להגיע לפה או לעשות משהו כזה. הוא פשוט הגיע לגרופית בהתחלה, שאחותו גרה שם, ואז כאילו פחות התאים לו שם, הוא ראה שקצרה יותר מתאים לו. בכללי הוא לא נראה לי תכנן להגיע לארץ אפילו, לגור בארץ. ובסוף פשוט הוא מצא את הקיבוץ, וקיבוץ גם מצא אותו סוג של, כאילו החליט שפה מתאים לו להיות, כאילו זה פשוט זרם וזה מה שקרה. הוא היה מאוד מופנם,
לפעמים היה קשה להוציא ממנו מה הוא רוצה לעצמו, אבל הוא היה לו זיכרון פוטוגרפי או משהו. ואני חושבת שהרבה מהזמן שנראה שקט ומופנם, הוא פשוט תכנן דברים בראש, או לא יודעת, לא הכרתי מישהו כזה אף פעם. זוכר הכל, חושב על הכל, ולא היה חשוב לו להגיד ולקחת קרדיט, או זה היה האופי האמיתי. מה שטוב לזכור על פיני זה, וגם חסרות לי מילים בעברית, אבל האכפתיות שלו על הקיבוץ ועל ההתקדמות אני משערת החזון של הקיבוץ והחברים שלו, שהוא ועד דאגו לעתיד של כולנו. אני באמת לא זוכרת באיזה שנה זה היה, אבל כשהיה, אי אפשר לקרוא לזה אסון, אבל האסון הכלכלי בבית אורן וקיבוץ על הכנרת, שהוותיקים המייסדים של הקיבוץ לא יכלו לקנות נייר טואלט כי לא היה להם פרנסה, אז פיני ועד הסתכלו אחד על השני, אחד גזבר, בטח פיני היה גזבר ועד היה מרכז משק, ואמרו, אנחנו עכשיו דואגים שזה לא יקרה בקטורה. הם התחילו את הקופות גמל שלנו, פנסיה, מפני שאני לא מבינה בכלכלה, אבל שכשנצא לפנסיה, שיהיה לנו ממה לקנות נייר טואלט. אני זוכר הרבה לילות שפיני, אודי ואני ישבנו ביחד ותכננו איך לכבוש את העולם ואיך לנהל את הקיבוץ. ופיני היה הראשון בין שלושתנו שלקח, או קיבל אחריות, לקח אחריות והיה מרכז משק. הייתי בהלם שהוא היה יכול לקחת את האחריות הזה בגיל הזה צעיר, וזה היה מרשים מאוד, והוא עשה עבודה טובה. פיני היה גם עקשן, הוא היה מאוד דעתן, וזה היה צריך, אני חושב, גם כן בתקופה הזאת כמרכז משק, כי זה היה באמת דמות שמוביל את הקיבוץ. אני לא יודע בדיוק מה יודעים ומה לא, אבל פיני היה גזבר הקיבוץ כשהתחלנו להפריש לפנסיות בקיבוץ קטורה, זה היה משהו מאוד חריג בתנועה הקיבוצית, והוא לקח את האחריות בתקופה של הקיבוץ לא היה גרוש, ואני חושב שייסד בעצם את העוגנים שעליהם מבוססת הפנסיה הקיבוצית של קיבוץ קטורה נכון להיום. אני לא יודע אם יודעים שהוא זכה בהרבה מאוד מדליות כנער בתיכון בבית ספר ריאלי בחיפה, כחבר ילדות. אני לא יודע אם יודעים שהוא היה חבר טוב, לא רק שלנו הבנים, אלא עם חברות רבות אחרות, אבל העיקר, כמו שאמרתי, זה הגינות, ספורט, נאמנות, משפחה. הייתי רוצה ככה לשתף שפיני באמת היה איש משפחה מדהים, ובשבילי הוא היה מודל, גם כאבא, כאיש משפחה, וכמובן כחקלאי שאוהב מאוד את קטורה, והיה גם אבא מאמץ שלי יחד עם אבי, אז באמת הקשרים הם מאוד ככה, מאוד חזקים. ופיני הייתה לו משמעות מאוד מאוד גדולה כאן בקטורה, שוב, בעבודה, בחקלאות, גם כמקשר גרעין, ואני חושבת שפיני באמת הולך איתנו עד היום. מרק נולד בפיטסבורג ב-1946, בן יחיד לסידני ופני גולדמן, עשה עלייה לארץ בגיל 19,
היה חבר קיבוץ דורות לתקופה, וחזר לארצות הברית בעקבות נישואים ראשונים. אחרי הגירושים חזר לארץ, הגיע לקטורה, שהיה קיבוץ צעיר שלווה על ידי קיבוץ דורות, וכך נוצר הקשר. ב-1986 אני הגעתי לקיבוץ כמתנדבת. מרק עבד אז בעורבה, שהייתה ענף תיירותי עם כ-20 סוסים. האהבה לחיות ולטבע חיברה בינינו מיד. התחתנו אחרי פחות משנה, ובהמשך נולדו לנו שרי ב-88, דניאל ב-90 ומיכאל ב-94. מרק היה איש מרשים במראה, בידע ובנשמה. הוא היה מעניין ומורכב, עבד במסירות רבה איפה שהקיבוץ היה צריך, בתמרים, בעורבה, בלול, כסדרן עבודה ובמטבח. רוחו עדיין מלווה אותנו בקטורה, דרך הילדים שלנו, ועכשיו גם דרך הנכדים. מרק גולדמן, זה היה בן אדם ראשון שקיבל אותנו בקיבוץ בשנת 90, מתי שהגענו לפה. הוא היה בן אדם יפה, מאופק, בן אדם לבוש בחלוק לבן, ולא ידעתי, חשבתי שהוא מאיזושהי מעבדה, והוא עבד בלול באותו שלב, אבל הוא היה נראה כמו בן אדם מאיזושהי מעבדה באוניברסיטה. והתנהגות שלו, עזרה שלו, בצעדים ממש ראשונים של משפחה שלי. הגענו, ברוך השם, עם 3 ילדים, וזה לא היה פשוט, וקטנצ'יק היה בן 3. אז הוא לוקח אותנו לבית שלנו, הסביר הכל, כל כך עזר, כן, ומיד אחרי זה היה ברור שהוא גם מאוד התעסק בספורט, בכושר ובדברים כאלה, ובזה ארתור בעלי מיד מצא איתו את הדרך מאוד סימפטי להיות בקשר, כן. הוא סיפר דבר מאוד נחמד, שמתי שהוא באילת עם מישהו מילדים שלו, הוא מחזיק את היד של ילד או ילדה, ולא נותן, לא להשתחרר את זה. ואני כל הזמן, פעם אחת ראיתי אותו ככה עם שרי באילת, וזה בול היה ככה, הוא הלך ככה, אחריות שלו על ילד ודאגה על ילדים. אני ראיתי את זה, כן. כנראה בגלל היצירתיות שלה, אן השתתפה בהרבה הפקות בקיבוצים, אם זה היה בשבוע גמדים ובאירועים אחרים בחגים. חיפשה תמיד את ההזדמנות לנגן. 2 דברים שהיא חיפשה כל החיים שלה, גם לפני שהיא הפכה לאימא. היא חיפשה מסגרת לנגינה שלה, על הצ'לו שלה, על צ'לו, על חלילית, והיא חיפשה בית כנסת. 2 הדברים האלו היו מאוד חשובים לה, והיא הייתה מאוד פעילה בזה גם בקיבוץ קטורה, גם בבית הכנסת, גם בקטע של להצטרף לכל האפשרות שעלתה לנגן, ובגלל זה גם ייסדנו את השבוע מוסיקה שנתי לזכרה. אני חושבת שהחום של אן, שהייתה כל כך פתוחה וחוש הומור, אינטליגנטית, מעניינת, רעיונות, חשבה חוץ מהקופסה. ראינו את זה גם איך שהיא סידרה את הבית שלה. אין סוף של דברים שאפשר לדבר עליהם איתה. ועד היום אני זוכרת את החיוך של אן. חיוך רחב, חם, מלא אור, מקבל את כולם. יותם היה נשמה טהורה. כשהוא חיבק אותך, ודני אמר את זה בדבר תורה שלו, בבר מצווה של יותם, אני עדיין זוכר, כשהוא חיבק אותך, הוא חיבק אותך בכל הכוח, לא רק הפיזי, אבל הנפשי. וכשהוא חייך אליך, כשנגיד הגעת לרפת בבוקר וחייך אליך, ידעת שמישהו שמח לראות אותך בלי תנאים.
בלי כלום, פשוט אהבה נטו, וכשהוא כעס, דיר באלק. אבל זה היה משהו מיוחד בו, שאולי נבע חלקי לפחות מהמגבלות שלו, שהוא ידע רק רגש אבסולוטי. ובאמת אהב אותי, ואני אהבתי אותו, למרות שאנחנו באנו ממקומות שונים לחלוטין. אשתי ג'אנט תמיד אמרה שהנפגע הכי גדול מסגירת הרפת יהיה יתם. יתם היה מגיע איתי לרפת הרבה. כל פעם שהמורה שלו בבית ספר יעילים, הבית ספר לחינוך מיוחד, לא הייתה שם, היא הייתה מתקשרת ולהגיד, בסדר להשאיר את יתם בבית היום. אז הוא הגיע הרבה לרפת, חלק מהזמן היה יושב במשרד ומדבר עם אנשים שנכנסו ויצאו, וחלק מהזמן היה יוצא לאנשים למשימות פשוטות, להביא קבוצה לצינון, להעביר פרות, והוא פיתח קשר מאוד חזק לרפת, אבל כשאני אומר רפת זה לא רפת, זה אנשים. זה חברים, מתנדבים, בני משק. הוא הרגיש שיש לו מקום שייכות, ונתנו לו להרגיש שהוא תורם. והוא היה כל כך גאה בקשר שלו עם האנשים, וההרגשה החיובי שיוצא מזה. אני חושב שהייתי רוצה שאנשים ידעו שיותם היה אדם מיוחד עם חוש הומור. יש לי תמונה כזאת שאנחנו עובדים ביחד ברפת, יותם ואני. העבודה ברפת היא עבודה בצוות, ובאיזשהו שלב אני חושב שיותם היה איש צוות מלא. זאת אומרת, היינו הולכים להביא קבוצה למקלחת, והוא היה איש צוות ככל אנשי הצוות. ואנחנו היינו עושים מקלחת, ואז יושבים בספסל, מחכים שהפרות יתקלחו ומדברים. זה היה באמת מאוד מרשים. אני מתגעגע אליו. דן היה אחד העם. דן לא התנסה. הוא היה אחד מהחבר'ה. ואני מרגישה היום שזה היה חלק מההצלחה שלו. הוא היה אחד מהחבר'ה, היה מאוד קל להתחבר אליו, היה מאוד קל ללכת אחריו, כמו מפקד. וכך הלכנו אחריו. התחלנו ללכת אחריו כבר בשנה של הקורס השנה, כשהרעיון רק עלה. ופה בקטורה הוא, בתור מרכז משק ראשון, הניח יסודות של עבודה וכלכלה, שאני חושבת השפיעו על כולם. יש בשכבה שלי קצת, כבר לא, אבל הייתה תקופה עם קצת הידברות. מישהו פעם מאלה שעזבו אמר לי, רק תזכרי שהוא סתם היה בן אדם. לא לשכוח אף פעם, וזה נכון, אין ספק. מצד שני, בלי דן ואולי עוד כמה, לא בטוחה שהמקום הזה היה קם, ואני לא בטוחה שהמקום הזה היה מתקדם. חשוב שאנשים ידעו על דן. בסך הכל, קודם כל, הוא היה גבר צעיר, גבר יפה תואר, עם חיוך כובש. הוא היה כריזמטי וסחף אנשים, אבל יחד עם זה, הוא לא היה סנוב, לא היה דיסטנס, הוא היה איש של אנשים. ועם האופי שלו, פשוט קירב אנשים אליו. וגם נתן לאנשים תחושה שהם חשובים, שהוא רואה אותם.
וזה קצת מגדיר את הבן אדם שאני הכרתי. אני חושבת שדן השאיר חותם של כוח רצון, של אמונה בחלומות ובחזון, ושבעצם הכל אפשרי, אם יש כוח רצון ונחיצות, שלא רק מותר לחלום, אבל צריך לחלום ולחלום בגדול, ולהיות מחויב ולהאמין שאפשר יהיה להגשים את הדברים האלה, ואני חושבת שזה חלק מהאופי של הקיבוץ. ג'ף הציל אותי. היה פעם תורנות נוראית של חודש. כל חבר צריך לעשות, 2 חברים מכל קיבוץ עושים חודש מיון תמרים בבית אריזה. אלוהים שיעזור לנו. עוברים לך 8 שעות ביום, התמרים על איזה סרט נע, ואתה רואה נקניקיות, ואתה כבר לא מבין מה אתה מחפש ומה אתה... זה קשה. ואני ביקשתי לעשות תמיד עם ג'ף. ג'ף ואני ביקשנו לעשות ביחד, כי ג'ף זכר בעל פה ספרים, סרטים, היה לו זיכרון פנומנלי, ואני לא זוכרת כלום אף פעם. והוא היה יושב כל התורנות הזאת, חודש, כל יום, מספר לי לפרטי פרטים ספר שהוא קרא או סרט שהוא ראה, וככה הוא הצליח להביא אותי למצב שיכולתי להמשיך לעבוד ולא להרגיש שאני שוקעת בה. אבל הוא ממש, הוא היה הפרטנר שלי לתורנויות בבית אריזה. התמונות שהולכות איתי ממנו, המבט השובב, החיוך, הצחוק, ותמונה שנשארת איתי תמיד זה דווקא אולי בגלל שזה מופיע בסרטון שצילמנו, מהברית של דוד, של הבכור, כשהוא עוד פוסע ויציב, ויש שם איזה תמונה שהוא ניגש להגיד מזל טוב בשולחן, זה נשאר איתי חזק. הוא היה חבר טוב, הוא תמיד התעניין במשפחה ובמה קורה, והיה בר שיח חביב וכיפי והרבה צחוקים. הייתי רוצה שאנשים ידעו שג'ף היה המון דברים. הוא היה חקלאי, הוא היה רפתן, הוא עבד בבית אריזה, הוא עבד בחינוך עם ילדים, הוא היה אומן, במלוא מובן המילה. הוא בבמה, במוזיקה, בתיאטרון, אומנות. כן, אני הייתי רוצה שאנשים ידעו את זה על ג'ף, ויזכרו את זה על ג'ף. אם יש משהו אחד הדברים, אני זוכרת המון והכל, אבל אחד הדברים שאני ממש זוכרת זה שהוא כזה פחות היה מדבר כבר, או היה לו פחות, לא יודעת איך להגיד את זה, פחות ורבלי, כזה באיזשהו שלב. אז היה לו את הכזה smile and nod שלו, שהיית אומר לו שלום, עושה כזה, והחיוך שלו. מה שאני רוצה שידעו על אבא שלי, זה, או אחד הדברים, זה שהוא היה אנציקלופדיית מוזיקה מהלכת, והוא נתן את זה גם לי ולסיוון, אבל גם לעוד המון המון אנשים פה, והוא היה, כן, איש של מוזיקה, ואני חושבת שזה משהו שהוא נתן לרבים פה. Johnny's playroom is a bunker filled with sand.